אוקיי, שלום חברים, אתם איתנו בעוד פרק של גיימינג באטל, והיום אנחנו נעשה Call of Duty Black Ops 3 בטים דאט מאץ'. אז יאללה, בלי שום דיבורים מיותרים, בואו נתחיל. לחמור! הופה. איזה מניאק. אוקיי, זה 2-1 להם. מה זה היה שם? הוא עם שוטגן? או שמה זה? לא הבנתי. לא היה פה אף אחד, איך הוא מת? זה קצת מוזר היה. אילומינטי. יש ניגה. הנה הוא. איזה מניאק, הוא עם שוטגן. יואו, לא מבין למה הוא בכלל לא עם שוטגן. שוטגן זה לנובים. טוב, גם אני משתמש בשוטגן. לא משנה. נו כבר, בול פה. got him. אוקיי, זה 13-16 לקבוצה שלהם. נו, מה הוא ברח לי פתאום המניאק הזה? איפה הוא לחמור? איפה הקוקסוקר? אוי, הופה! מת עליי. אשכרה. אוקיי, בואו נראה איפה הם לעזאזל. שיבשו לי את המערכות של המאפ. זה 29-22. הנה לחמור. הקוקסקר איפה הוא? הנה לחמור. איזה מניאק, הם עם שוטגנים. הנה, אחד עם שוטגן ואחד עם AK. זה לא... זה נובים. הייתי יכול לבוא אליו מזמן עם סכין. למה לא עשיתי את זה? טוב, אני מוכן כבר עם סכין אליהם, כי אני מחבל מתאבד. איפה הם? הנה לחמור. אני מחבל מתאבד, זהר ממני. לא בקבר. קטעים. הם מובילים עלינו. כמה זה? כאילו, what the hell? ניגה. הורגים אותי בלי הפסקה. כאילו, לא בלי הפסקה. אני... מזל שאני לא מקום אחרון לפחות. אוקיי. יש להם מכונה. עם טלים ויריות. כמו צב. לא יודע מה הקשר. טוב. מה זה? ניגה. לביור. עוד שנייה נגמר לי אם הוא היה הורג אותי בדיוק כשהייתי מפעיל את הספיישליסט, כאילו כשהלביור היה מוכן לפעולה, אז הספיישליסט היה נגמר לי וזה בזה, והייתי צריך להשיג אותו עוד פעם מחדש אם היה נגמר לי בכלל. אז בואו נראה איפה הוא. יאללה. הופה! בדיוק על מה שדיברתי. הפעלתי את הספיישליסט, יריתי עליו בלאביור, הרג אותי, נגמר לי הספיישליסט. הם באים מאחור, הם באים הרבה בקים, זה מה שמעצבן, הם כאילו... הם... לא יודע. טובים. סמזל, התחמקתי מהרימון הזה. שם בקצה. לול. נגה. אוקיי. ניגה. חרותם. חרות. ראיתם את זה? איי. מה זה, איפה? הם שתיים פה! דאבל קיל! לא, היה לי 2 אסיסט. אוי ואבוי. אסיסט זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות.
נה נה נה, מה זה? אני אוהב לעשות פרקור. כמו איזה פרקוריסט. לא יודע, עזבו. מה זה? ניצחנו, הפסדנו, איזה חרות. טוב, אז תעשו סאב, תירשמו לערוץ, תרשמו לנו בתגובות, תעשו לייק. אז יאללה ביי, קוקסה.